התגייסתי לצבא בספטמבר 2022. הייתי בטירונות של תתקדמו, פרויקט לשילוב אנשים על הרצף האוטיסטי בצה"ל. רציתי להתגייס ולהיות כמו כולם בגיל שלי. כשקיבלתי את המדים הרגשתי גאווה גדולה. בטקס ההשבעה, המופע סיום של הטירונות, זה היה איזשהו טקס שתתקדמו. אפילו אביב כוכבי, הרמטכ"ל לשעבר, היה בטקס. קיבלתי את השיבוץ, ואז החליטו להעביר אותי לחצרים. משק מולטימדיה זה להיות צלם ועורך וידאו. אני מצלם המון אירועים וזה ממש כיף לי, ואני מרגיש שאני עושה עבודה מאוד טובה ומאוד משמעותית. קרום חיי, עד ששמעתי לתפקיד את זה שזה היה מזמן, להיות משובט בחיל האוויר, צלם ועורך סרטוני וידאו. היה לי ממש כיף שיצלמתי עם אביב כוכבי. זה בן אדם הכי בכיר בצה"ל, וזה ממש מטורף. כשאני גדול, אני רוצה להמשיך את קריירת הצילום שלי מצה"ל. חיל האוויר זה בית, זה משפחה. אני מאוד גאה להיות על מדים. הגשמתי את החלום כי רציתי להתגייס כמו כולם, ואני רוצה להצליח לתרום למדינה. אני לא מוותר על כלום. אני אעשה את המקסימום שלי.